אוקיי, חברים, אתם יכולים לראות דג שיש לו בעיה בקואורדינציה. את האוכל שהוא רואה, הוא לא יכול לתפוס בקלות. במקום לתת מכה ולקחת, הוא נותן 4 מכות כדי לקחת את אותו הגרגר. באותו זמן, דג אחר לוקח 10 גרגירים באותו זמן, שאולי הוא ייקח גרגר אחד. ולכן, הוא לא יגדל טוב, הוא לא יגדל כמו כל הלהקה. הוא יהיה חריג מן הלהקה. שימו לב. הוא לא תופס את האוכל, אתם שמים לב? זה נקרא בעיה בקואורדינציה. הוא רואה את המזון, אבל הוא מפספס אותו. הנה, עכשיו הוא תפס. אוקיי, הנה הוא תפס עוד פעם. יפה. מה שכן, תראו שהוא חריג מהלהקה. הוא חצי בגודל מכל שאר החברים שלו שנולדו באותו זמן איתו. הנה הוא. אתם רואים? אוקיי, את זה אנחנו לא נוכל לתקן. שיהיה לו בהצלחה.